כאן קבוצה לא ניטרלית שהתגבשה מאחורי קבוצה מסוימת שתשרת אינטרסים מסוימים, באינטרסים קבוצתיים, ואני חושב גם באינטרסים אישיים מאוד לאדם יחיד מסוים לפעמים. אני חושב בזה, וכדי להימנע מזה, ושהקבוצה הוועד ישרת את האינטרסים הכלליים ואת האינטרסים של בניית הפרויקט כמה שיותר טוב במהירות, אנחנו בחרנו אנשים כאן שאני לא מכיר, שיש לי את הרושם שיש להם ראש על הכתפיים. אמרת שאתה תהיה... אני לא הולך להיות חבר ועד, ויש לי כאן רשימה שאני ממליץ. עכשיו תשמעו, אם אתם תעבדו בצורה לא מגובשת, הקבוצה השנייה היא תצליח בדרכה, כי הם מגובשים, הם נמצאו כבר 30-40 איש. אבל אם תתגבשו מסביב הרשימה שהמלצתי עליה, אז אנחנו נצליח להכניס כאן קבוצה ניטרלית. חשוב ביותר להתגבש מסביב קבוצה ניטרלית. אני מוכן... דרך אגב, יש כאן... לא רוצים איומים. אם יש דרישה, תשמע, יש לי זכות להגיד, להמליץ על מישהו, אני ממליץ על קבוצה שאני נתתי, ולא על קבוצה זה. יש כאן קבוצה, נראה לי שרובם גם מחסידות מסוימת, אני לא רוצה לומר, והם רוצים להשליט את עצמם בקבוצה. ודרך אגב, כל מי שמכיר את הקבוצה ראשית דרכה, יודע שיש רגעים שרק היינו צריכים להאמין בנס שהקבוצה הזאת תשרוד, בנס. וזה מחמד שבזמן שהיינו בקשיים עמדו אנשים בחוץ ואמרו לא, חס ושלום. דרך אגב, אני רוצה לספר לכם סיפור אחד. בכינוס הקודם שהיה, אני הודעתי שהולך להיות בחירת ועד. אני הודעתי את זה. כשהגיעו כולם והתכנסו, רציתי להשקיע בחירת ועד. בחירת הוועד הזאת נעשתה לאחר שקבוצה מסוימת של אנשים דרשה את זה, ואני הסכמתי. קדימה, בוא נעשה בחירת ועד. אותה קבוצה של אנשים עמדה בחוץ ומנעה את בחירת הוועד, כי הם לא הצליחו להתארגן ולהביא את האנשים המסוימים שלהם. למה הם עמדו בחוץ? עכשיו, בדרך אגב, היא השפיעה גם על אנשים שלא יביאו כסף לפרויקט, והיו חסר, תדעו, קרוב ל-40 מיליון שקל. קרוב ל-40 מיליון שקל בגללה. פונים לא היו חסרים לנו, אבל כסף לא זרם, כי הם אמרו, אנחנו צריכים איש ציבור, פלוני שיהיה מפקח על הפרויקט, ואם לא סכנה, והם ידעו שהם הולכים להפיל את כל הפרויקט, וזה לא היה אכפת להם, כי אם הם לא יהיו בפנים, אז הפרויקט לא מעניין אותם. הם רוצים שהעיקר הם יהיו בפנים. הם לא הקימו את הפרויקט, הדירות שאתם קניתם לא שייכים להם, והפרויקט הזה ייבנה, ואתם תעשו מה שטוב לכם. ותקשיבו, אם לא תתגבשו מאחורי קבוצה, הם מגובשים. יש להם 20-30, אני אדבר אותה נמוך, יש להם 20-30 איש. יש להם 20 או 30 אפילו יותר, הם מגובשים מאחורי קבוצה מסוימת. ואם אצלנו פלוני יצביע לפלוני ופלוני יצביע לפלוני, אז לכל אחד מאיתנו יהיה 20 איש. אני הייתי רוצה שככה יהיו הבחירות, אבל בגלל שהתגבשה כאן קבוצה, אין לי שום ברירה לעשות את זה בצורה לא דיפלומטית, למור ולהציב את זה לכם. ולכן חשוב שתתגבשו מסביב הרשימה שלי ותנו לי להגיד לכם מי הם, ואני מוכן שאחר כך יעמוד הרב אמנון שיינברגר, או האמת היא סליחה, ראש קבוצתם הרב אהרון הולס, וייתן את השמות. הרב אהרון הולס, אני מכבד אותך לבוא ולתת את השמות. כן, הרב אהרון הולס, אני מזמין אותו לתת את רשימת השמות. מאחוריך. אז יהושע, אתם רוצים? בואו תיתנו. אני אומר, למה להתחבות, להגיד ככה, אחרת? בואו תיתנו את השמות שלכם. או הרב אמנון שיינברגר, בואו תיתנו את השמות. עכשיו, הנה, דקה. תן לי דקה. אני רוצה להגיד מי הנבחרת שלי, ואני רוצה לשאול אחד אם אני מכיר. הבן אדם הראשון שאני בחרתי, דקה, תן לי לראות, תן לי. דקה. יש כאן תור של רבותיי, יושב ראש הוועד מחליט בנושא, ויושב ראש הוועד קיבל החלטה לא פחות לטובת הציבור, לא ניתן לשנות את זה, זה החוק, והאספה הבאה מי שרצה לבחור ועד חדש יוכל לשנות את זה, כרגע לא ניתן לשנות. היות והפרויקט שלנו הוא 146 אנשים, והמציאות של 146 אנשים זה מחייב שיש את כל סוגי האנשים,
ולא ייתכן בעולם ש7 אנשים יוכלו לייצג 146 סוגי אנשים. ולכן מכוח זה אנחנו רואים לנכון לעשות פה 14 חברי ועד, כי 14 חברי ועד בעצם זה אומר על כל 10 אנשים חבר ועד, וזה הגיוני.